התעוררו בין רגע לחיים. זה היה מצחיק ומרגש וגם מפחיד, כי אפילו במראה לא הצלחתי לראות את עצמי כך. באותו יום, כשכל אחד המשיך בדרכו, לא יכלתי לדמיין מה התפתח בינינו. אבל מה שהיה לי בעיר, זה שחלקים של בית התעוררו בי במפגש שלנו. הרגשתי שפגשתי את אח שלי, חלק מהמשפחה שלי. חלק שחיפשתי חיים שלמים. היה שווה לעבור את כל מה שהייתי צריכה לעבור בחיים כדי לפגוש ולהתאחד איתך. היו ימים של ייאוש עמוק וכאב גדול שזה כבר לא יקרה בינינו בחיים האלו. אבל משהו עמוק בפנים דיבר בקול בהיר וצלול, וידע שאתה חלק מנשמתי. שאתה הרוב שלי, ואיתך אני רוצה לבנות בית ולצול את המסע הזה. וזאת ההרגשה שלי גם כשהכל נשבר ואני לא רואה כלום. יש בי ידיעה ברורה וצלולה שאיתך אני רוצה לעבור אותו. אני רואה אותך מעבר לכל אשליה, מעבר למחשבות ולחומר, וכך אני רוצה לראות אותך כל החיים, את האור המתוק שדורך בשמך. מהחיבור שלנו נוצר אור חדש בעולם, אור חדש בתוכי, נוצרה בי ראייה חדשה, כמה הכל הרבה יותר יפה יחד איתך, השמיים, הצמחים, האנשים סביבי, וכל הטבע כולו, כמו טריפ אחד מתמשך אינסופי. אתה מאיר אותי לדברים שלבד אני לא מצליחה לראות. איתמר, נשמה יקרה. איתך אני לומדת שהאהבה היא הדרך, ושהיא הכי נעימה ומתגמלת. איתך אני לומדת את הדברים החשובים באמת של החיים. כל יום איתך זה כמו נס ענק ומתוק. לוגמת איתך את גן העדן של כל העולם. יש לך את המפתח ללב שלי, ואתה יודע להשתמש בו בחוכמה ובתמונה, מעוררת השראה. אתה יודע את השפה שלי, שפה נשמתית עתיקה, שעוברת בינינו בלי מילים. אני רוצה ללמוד איתך את החיים, לגלות ביחד איך חיים כאן באהבה ובפשטות כל יום מחדש. אני שמה כוונה עמוקה משורש נשמתי לגלות איתך מכל אתגר שנעבור לטיפ חדש של אהבה. אני שמה כוונה שנעיר יחד את העולם באהבה שנוצרת בינינו, ולבנות איתך בית של אהבה, שכל מי שיכנס בו ירגיש שהוא אהוב בעולם עצם היותו, ויזכר ויתעורר למהות ולאהבה. כל חלקיי שלמים עם הבחירה בך, זכות גדולה לחיות איתך, אני שמחה בך. אתה מסקרן אותי, אני רוצה להעמיק בך, לצלול לתוך חיים סוף שאתה. אני מתרגשת מהנוכחות שלך בחיים שלי כל יום מחדש. איתך הכל מרגיש שלם יותר. אני סקרנית ממה החיים עוד ירגישו אותנו. איתך אני רוצה גם 10 גלגולי חיים, עכשיו? החיים איתך מעבר לתחושת זמן ומקום. איתך אני פוגשת את האין סוף, איזה חגיגה של החיים. לך חיכיתי כל חיי, תודה שבאת לשם. אני אוהבת אותך, אתה אהבה.